השבוע? אנחנו קוראים את פרשת שמות. פרשה בה מסופר על שעבוד העם במצרים. פרשה בה בוחר אלוהים את משה להנהיג אותנו, את עם ישראל. ומשה מתחמק ומשה מקטין ולא רוצה את התפקיד. אך אלוהים מסייע בידיו, נותן לו אותות, נותן לו את הארון, ויחד הם מובילים את העם בבטחה ודואגים לצרכי העם. אי אפשר לנתק את זה ממה שקורה בזמן האחרון בכנסת ישראל. המנהיג שלנו, המנהיגים שלנו, דואגים לטפל בחוקים אנטי דמוקרטיים, בחוקים שגורמים להישרדות של השלטון הזה, ולא שמים את העם במרכז. אנחנו צריכים ללמוד מהפרשה הזאת שהמנהיגים ונבחרי הציבור צריכים לשים את העם במרכז, ולא את הצרכים האישיים שלהם. זה הזמן להגיד להנהגה, תובילו את העם בבטחה, תדאגו לצרכים שלהם, ולא לצרכים של המנהיג. ולך בנימין נתניהו, אני רוצה להגיד לך, כל הבורח מן הגדולה, הגדולה מחזרת אחריו. לא נענתנות, לא התרגשות בעצמך, אלא תלמד ממשה, תוביל את העם בבטחה, ותשים את העם במרכז. שבת שלום.